אני אפתח מהנקודה לפני האחרונה, האופטימית שאריק ציין בהצגה המצוינת שלו, והיא דווקא הנקודה הפסימית. כמו שציין גם אריק, אנחנו מציינים שנתיים לשומר החומות. אגב, אני מגדיר את האירוע הזה לתפיסתי כחיכוך הכי חריף, שהיה מאז הקמת המדינה בין יהודים וערבים, יותר מאשר אירועי אוקטובר 2000, מפני שהיה מדובר כאן בחיכוך בין אזרחים, ולא רק בין כוחות ביטחון לאזרחים. והשאלה שנשאלת כאן, שנתיים אחרי, עם מטענים לא מפורקים, עם מצב, כמו שאריק תיאר, של באמת פשיעה ואלימות גויים, ועם ממשלה שאני חושב, מנסור, אפשר להגדיר שהשיח בינה לבין הציבור הערבי, בלשון המתה, לא פורה. האם הסיפור של התפרצות עתידית ריאלי, ואם כן, איזה סוג דברים אנחנו צריכים להתכונן אליהם או לדמיין אותם? שלום לכולם. אני מסכים איתך שהאירועים במאי 2021 היו הקשים ביותר, לאותה סיבה שהזכרת. בדרך כלל קורים דברים שאזרחים מוחים, מתנגשים עם המשטרה, שהיא מייצגת את המדינה בפני המוחים וכו', אבל התנגשות בין אזרחים זה שלב אחר לגמרי, וכמובן שזה מסמל גם את החלשות או את הדעיכה בשלטון החוק ובאמון שנותנים האזרחים, שני הצדדים בשלטון החוק, ולכן הם לא משאירים לרשויות האכיפה, החוק, לפעול, ולכן אין ספק שהאירועים האלו סימנו את המשבר הכי עמוק, התהום שאליה היינו נכנסים. אבל בכל זאת, אחרי אירועים כאלו, שבועיים ומשהו, שלושה שבועות, לצאת ולהקים ממשלת שינוי שהכילה בתוכה גם מפלגה ערבית פעם ראשונה, וזה גם השליך את עצמו גם על המערכת הפוליטית היהודית, שהביאה גם את מרץ וגם את ימינה, גם לשבת ביחד. זה אומר שהמצב הוא דינמי, נזיל מאוד. ההתפתחויות יכולות להיות בתקופה מאוד דחוסה, גם לכיוון השלילי, אבל גם לכיוון החיובי. ולכן כאן העניין הוא לא ערק. החשיבות היא לא רק לדעת הקהל, אלא לאלמנט המנהיגותי. האם אתה מסתכל על הסקרים ומחשב מה טובתי בהתאם לנסיבות ולדעת הקהל, ואז פועל לפי זה, או שאתה מקבל אחריות, החלטות אמיצות, מנהיגותיות, ומוביל את ציבור שלך או הציבור באופן כללי למקום אחר לגמרי. זה השוני בין שתי הגישות. אני דוגל, למה צחקתי? כי אף פעם לא התייחסתי למספרים. ואם הייתי מתייחס למספרים שעסקו בתמיכה בכניסה לקואליציה. בכלל, לא חשבתי על זה. וגם על סקרים אחרים, כאילו, גם כאשר החלטנו לרוץ לבד, רעם עם אג'נדה אזרחית של שותפות, ואמרנו לציבור, כאילו הציבור הערבי לא מופתע, אף פעם לא היה מופתע אחרי הבחירות מההחלטות שיתקבלו. גם לא שללנו את האפשרות לשבת בממשלת ימין. ובכל זאת הציבור יצא והצביע לרעם פעם ראשונה, ופעם שנייה הגדיל את כוחה של רעם והפכה להיות מפלגה מספר אחד בחברה הערבית, כאילו נתן לנו מנדט נוסף. ולכן חשוב להסתכל על המספרים האלו, אבל מי שרוצה להוביל תהליך של שינוי, שיש בו חזון, שיש בו תקווה, בסדר, המספרים חשובים, המגמות חשובות, אבל אנחנו מובילים את המגמות האלו. אנחנו יכולים לשנות את דעת הקהל במה שאנחנו מאמינים, ואני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לעשות במה שהוא מאמין. כמובן, אם הוא מאמין בדברים ערכיים ולא ועוד מעט אנחנו באמת ניגע, דוקטור מנסור, בשאלה של החברה הערבית תחת הממשלה הספציפית הזאת, ועד כמה מורכבת כל המציאות. הרב פירון, התפיסה שלך לגבי המציאות הנוכחית של יחסי יהודים וערבים, וקצת לגבי העתיד?
טוב, אני מניח שהתפיסה שלי היא קצת מורכבת, כי אני חושב שהיא צריכה, כדי לטפל בסוגיה הזאת, אנחנו צריכים להשתחרר לחלוטין מעולמות של ימין ושמאל, ושל עמדות פוליטיות רגילות, ורגע להסתכל על האירוע הזה ממעוף הציפור. אני חושב שמנסור, ידידי היקר, מסתיר משהו, במובן הזה שהוא אומר תפיסת עולם אזרחית, הוא מסתיר את תפיסת העולם הדתית. ואני רוצה רגע לגעת בנקודה הזאת, לא מסתיר במובן הרע של המילה, זה פשוט האישיות שלו, זה הזהות שלו, ואני רוצה להגיד למה בעצם אנחנו, כשני סוג של רבנים, מסתכלים על המציאות בכלל באופן שונה לחלוטין. אני חושב שמדינת ישראל פושעת בכל הדרך שבה היא מתייחסת לציבור הערבי, משום שמתייחסת אליו רק באופן אזרחי ולא באופן נרטיבי. אי אפשר לפצות מאוויים והשקפות עולם בכמות שוטרים או בעוד שני בניינים. או בתחומי בניין, לא שזה לא חשוב, לא שלא חשוב להסדיר את הפערים האזרחיים, אבל עד שאנחנו לא נראה, זה נשמע אולי איזה מין חלום הזוי, אבל עד שאנחנו לא נראה כיד של מדינת ישראל לסייע לחברה הערבית לפתח זהות, לסייע לחברה הערבית לפתח מהות, שייכות, עמוד שדרה, זה לא יעבוד. מי שחושב שבעזרת בניינים, שוטרים, מתנסים, ולא יודע מה, אפשר לכבוש תיאולוגיה או תפיסת עולם, לא מבין בבני אדם. ואני חושב שאנחנו, כל האסטרטגיה של מדינת ישראל, צריך להגביר את לימודי ההיסטוריה הערבית בבתי הספר. צריך לתת יותר שעות, צריך גם להגביר את לימודי העברית, למען הסר ספק, כן? צריך להגביר את לימודי שיעורי הדת בבית הספר. צריך להגביר את היכולת ללמוד ספרות ושירה, ולא לפחד מכל איזה בית באיזה שיר, ולהפוך אותו כאילו, אני יודע מה, עכשיו כל המדינה הולכת להיחרב, כי באיזה בית ספר מסוים למדו שני מכתמים, איזה סופר או משורר כזה או אחר, והארץ תחרב. אני חושב שהיעד הכי חשוב, שיוכיח שאנחנו לא מתייחסים אליהם כנייטיבס, שהיעד הכי חשוב של מדינת ישראל כדי לייצר, עם מי מייצרים שותפות? עם מי שיש לו עמדה. אם אתה מגדל חבורה של אנשים מנותקים, חסרי שורשים ובורים, ואלימים, ועוד שורה ארוכה של כינויים שאפשר לומר, לא יהיה עם מי לדבר. ולכן, אולי זה נשמע הזוי שהרב, שלא איש שמאל יגיד את זה, אני חושב שברגע שבו תהיה התפתחות אידיאולוגית ערבית מוצקה, אפשר יהיה להגיע לשלום פנימי הרבה הרבה יותר עמוק. טוב, פה אני רוצה להכניס שאלה לשניכם. קודם כל, על הרב שי פירון, לפי מה שתיאר דוקטור מנסור אבס, יש לו חזון, אנחנו גם מכירים את העשייה שלך הפוליטית, כולנו יודעים לזה, עשית מהלכים מאוד כבירים, יצרת שינוי בחברה הערבית, ותדמית חדשה, זהות חדשה של הערבי הישראלי, שזה בעיניי מבורך, אבל עם כל הכבוד, אנחנו במציאות מאוד מאוד קשה וגואה. הרב שי פירון, אתה מאמין לדוקטור מנסור אבס? אז אני אחלק את התשובה לשניים. החברה הישראלית שאני פוגש בכל מיני מקומות חושבת שמנסור אבס הוא פוליטיקאי, וכדרכם של אנשים בעולם לפוליטיקאים לא מאמינים. מכיוון שאני מתייחס למנסור אבס, אני תמיד אומר שמנסור אבס הוא הרב מנחם פרומן של הערבים. כלומר, זה איש דת עם איזו תפיסת עולם אחרת לחלוטין על המציאות, או אם אתה רוצה להשתמש באסכולות, יש מספיק ערבים שהם בית שמי, אבל גם מותר שיהיה ערבי אחד מבית הלל. ויש יותר מאחד למען הסר ספק. ולכן אני, זה לא זו בלבד שאני מאמין לו, אלא הוא מרגש אותי. לא זו בלבד שאני מאמין לו, אני חיכיתי לו המון שנים. אבל להגיד שזה שאני מאמין למנסור אבס, והנה המשפט המורכב, זה אומר שאני מאמין לכל חברי המפלגה שלו באותה מילה, זה עניין אחר. זאת אומרת, אם את שואלת אותי על מנסור אבס האיש, אני הייתי יותר משמח, אני חושב שאם מנסור אבס יהיה שר הדתות, חלוקת התקציבים תהיה יותר שוויונית, והממסד הדתי, לא, או אם הוא יהיה שר הבריאות כרופא, לא משנה כרגע לצורך הדיון. אני מאמין למנסור אבס, אני חושב שהנאום שמנסור אבס נסע בעניין מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, כולנו כבר לא נהיה כאן, והנאום של מנסור עוד ילמד הרבה מאוד שנים, כחלק משינוי היסטורי שהתחולל במדינת ישראל. האיש הזה עשה היסטוריה, אין פה... כאילו, האמת, אנחנו קטנים על מה שהוא עשה, על המהלך שהוא חולל. זה לא אומר שאני מאמין לכל חברי מפלגתו. זה לא אומר שאני עוצם את העיניים על אנשים אחרים בתוך העניין. זה לא אומר שלא נשארה לו עוד עבודה
ארוכת שנים, מאוד עמוקה בתוך החברה שלו. זה לא אומר שאני מאמין לעובדה שהחברים שלו מצביעים באופן כזה או אחר עם הממשלה, הם עושים את זה ממקום כזה או אחר, אבל אני כן אומר עוד דבר אחד, יש לי הכירות עם חלק מהמנהיגות הדתית, הבחירה של התנועה האסלאמית, ואני מאמין להם. לא הצפונית, אני מדבר על המנהיגות הפוליטית, המועצה של מועצת השורה, חלק מהם, שאני מכיר אותם באופן אישי, אני נתתי לך דוגמה, אני חייב לתת אותה עכשיו, אני נתתי לכם דוגמה שהיא משלבת את הכל, היא משלבת גם את הסיפור של הזהות וגם את הסיפור של האמון. אתה יודע, מנסור, אני מאחל לך שתהיה חבר כנסת עוד הרבה שנים, אבל תדע לך שהדבר היחיד שנשאר לכל החיים זה לשעבר. נכון. אז פעם כשהייתי שר חינוך, הייתה תופעה של העתקות בבחינות בגרות, גניבת בחינות במגזר הערבי. זה היה אירוע הזוי. כל הנת המשרד התעסקה בזה, שלחו ברינקסים, שלחו מאבטחים, אין לתאר מה שעשו, איך אומרים במקורותינו, ולא עלה בידם. הגנבים היו יותר מתוחכמים מכל השומרים שבעולם. ואז הגיע ללשכת השר, הגיע אליי, חשבתי מה אני עושה, ואפרופו מה שאמרתי מקודם על זהות, החלטתי שבמקום לשלוח ברינקס ושומרים, אני פונה לקאדי עבד אל-חכים סמארה, ומבקש ממנו שיוציא פסק הלכה שאסור להעתיק. פתרת את הבעיה. ורגע, רק לתקופה לא קצרה. עכשיו הלכתי לקאדי סמארה, שהוא מנהיג דתי, בעל משמעות ואיש מאוד מאוד חשוב, והקאדי סמארה ענה לי תשובה מדהימה. הוא אמר לי, אני מוכן לחתום על משפט כזה, לכתוב פתווה, אבל אני רוצה שגם הרב הראשי יכתוב ליהודים. אני לא מוכן שזה יהיה רק לערבים. אז הלכתי לרב בקשי דרון, הוא היה אז הרב הראשי, והרב בקשי דורון אמר, אני מוכן לחתום, אבל אני רוצה גם את דוד גרוסמן. אני רוצה גם... עכשיו, זה סיפור ישראלי קטן, אני אומר, זה סיפור ישראלי קטן על אמון, על זהות, על תרבות, על איך אפשר לפתור את הדברים לא בכוח, לא בכוח. ובעצם אחר כך, במשך כשנתיים וחצי, לא היו עתקות. לא היו. זה בעצם השיחה שאני חושב שאני, איך אומרים, אני מבקש סליחה שאני מאכזב אתכם, אתם באתם כדי שנריב, שתיים צוחק. לא, אני שמחה שיש שיח של שלום. לא יקרה, אנחנו, כן. יפה מאוד. עכשיו, לשניכם, דוקטור מנסור עבאס, אני אתן לך ככה שאלה אסטרטגית, איך אתם רואים ומייעצים שהמדינה, מה המדינה צריכה לעשות בראייה אסטרטגית כדי לשקם את היחסים בין יהודים לערבים, ולהוביל לשיח של קבלה והכלה בין שני העמים. טוב, קודם כל תרשי לי להודות לחברי, ידידי, אחי שי פירון, הרב שי פירון. ואם יש אישיות או איש אחד שאני מתפלל שהוא יחזור לפוליטיקה, אז הוא... אל תתפלל, זה לא יקרה. זה יקרה, זה יקרה. זה בידיים של אלוהים, זה לא... אנחנו, בהחלט שאנחנו צריכים אנשים איכותיים, ערכיים, אמיצים, בערבית אומרים, מדברים דוגרי במערכת הפוליטית. כי יש שם משבר, ויכול להיות אם הייתם בודקים את רמת האמון של הציבור, אז חברי הכנסת או הפוליטיקאים היו מקבלים את הציונים הכי גרועים בכל הקבוצות השונות. ויכול להיות שהתשובה היא נובעת מכאן. כאילו, ברגע שיש מהלכים בוני אמון ומהלכים עושה שינוי לאט לאט. אבל יש מהלכים שמעבירים אותנו ממש ממצב למצב אחר. מה שעשינו בשנה שעברה זה צעד משנה מציאות. ליצור קואליציה מגוונת, ואני שוב מדגיש, זה לא רק בהיבט של יהודים ערבים, גם בתוך המפלגות היהודיות, הציוניות וכו'. ואז האזרחים מסתכלים על הקואליציה הזאת ורואים עצמם שהם נמצאים שם, שיש מי שדואג להם בתוך הממשלה, שיש ראש ממשלה שבכל יום ראשון גם מתייחס לסוגיות של החברה הערבית. זה משפיע בצורה דרמטית ביותר
על מערכת היחסים, על האימון שהאזרחים נותנים במוסדות השלטון וכולי. בדקתם את זה? להגיד לך שבדקתי סקרים, אני לא יודע, זה לא התפקיד שלי, אמרתי, אני לא מתעסק בזה. זה לא בסקרים. האם, האם הרגשתי בציבור שיש התייחסות אחרת? בוודאי שכן. עכשיו, מה שצריך לעשות זה שני דברים. זה משהו כללי שעשינו, שותפות אזרחית ערכית, והשלים אותי הרב שי בירון כאשר דיבר על הנרטיב ועל המהות ועל הערכים וכו'. זה מצד אחד, אבל מצד שני, בסופו של דבר אנחנו חייבים לטפל בבעיות הספציפיות של האזרחים עצמם. זה לא יעזור לנו להמשיך ורק לטעת תקווה בהם. אוקיי, תקווה זה מאוד חשוב לכולנו, אבל בסופו של דבר הם צריכים לראות שיש תוכנית שבאה לטפל בפשיעה ואלימות. שימי לב ש-22, 2022, זאת השנה הראשונה שבה עקומת הפשיעה ואלימות בחברה הערבית התחילה לרדת. וסיכמנו את השנה עם 15% פחות מספר רציחות, ויותר מזה בפרמטרים אחרים. עכשיו, מאז שנכנסה הממשלה החדשה, העלייה היא תלולה. 81, היום נרצח מישהו, אז 81, לעומת 27 בשנה שעברה, באותה תקופה. עכשיו, העלייה היא לא רק בחברה הערבית. 65% יש עלייה בחברה היהודית, בהתאם לדוח האחרון של הממ"מ בכנסת, מרכז המחקר בכנסת. זה אומר שהיחס של האזרחים הערבים, וגם באופן כללי היהודים, למדינה אחד לשני, גם תוצאה של המשילות שלא מתקיימת היום בצורה מיטבית, לשירותים שהממשלה נותנת, למענה שהיא נותנת לבעיות האקוטיות של החברה הערבית. את יודעת, יש נושאים שאני תמיד אמרתי, לפחות לא חשוב מה תחליט, אבל תחליט, יש נושאים תקועים עשרות שנים. הבעיה של היישובים הלא מוכרים בנגב. תחליט, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? להכיר בחמישה יישובים, בעשרה יישובים, לא להכיר באף יישוב, תחליט. אבל להשאיר 140 אלף אזרחים ללא מענה, כאילו, אתמול ישבתי, אתמול, שוב, אני מביא גם דוגמאות מחיי היום יום, מה מדאיג את האנשים? אתמול ישבתי עם הוועד של עין חוד, עין חוד ליד חיפה. עין חוד, ליד עין חוד. הממשלה קיבלה החלטה להכיר ביישוב הזה משנות ה-90. הם עד עכשיו לא זוכים להכרה, ויש שם 300 משפחות, ומחכים להסדר עם רמי ועם מנהל התכנון וכו'. 30 שנה כבר אחרי החלטה. ולכן כאן המערכות לא עובדות בקצב שבאמת משרת את ה... אזרחים. ולכן אם דיברנו על הערים המעורבות, קיבלנו בממשלה הקודמת 3 החלטות, גם על ביטחון אישי בתוך הערים, גם על חינוך ורווחה וכו', והיינו ממשיכים. וברגע שהשר עמיחי שיקלי נכנס לתפקיד שלו, במרכאות השר לענייני חברה ערבית, הוא לא ככה מוגדר, אבל אמרתי לו, תשלימו את המשימה. האוכלוסייה הערבית במיוחד בערים המעורבות, הממשלה הזניחה אותם לאורך שנים. העיריות הזניחו אותם, ולא רק. המנהיגות הערבית הזניחה אותם, למרות שיש כמה וכמה חברי כנסת מחיפה, מעכו, מיפו. מה עשו לחברה הערבית שם? אפילו בתוכנית הקודמת של 922 הם לא שותפו אותם. עד שבא רע"מ ואומרת, החברה הערבית היא מגזרים. מגזר דרוזי אמור לקבל בתוכנית, והוא אכן קיבל. מגזר ערבי, ציבור ערבי בערים המעורבות, יש להם חלק בתוכנית. 33 יישובים ערבים שנמצאים במועצות האזוריות היהודיות, נקרא להם, לא נקרא מעורבות, לא היו מקבלים מהתקציבים לכאורה של החברה הערבית. אז גם, ומי לא הסכים להכניס אותם להחלטה? ראשי הרשויות הערביות. ולכן, אז על מי, נופלת האחריות? האחריות מתחלקת. אני כבר לבוא ולהאשים את המדינה בהכל, המדינה אחראית על הכל
כי היא מדינה, ככה כל המדינות בעולם יש להם אחריות כללית על כל מה שקורה בתוך הגבולות שלהם. אבל לבוא ולהמשיך עם הקו הזה, זאת אחת המחלוקות הכי בסיסיות ביני לבין המנהיגות הערבית, שאר המפלגות הערביות. מה זאת אומרת? שאנחנו לא אחראים על מה שקורה ברחובות של החברה הערבית, על האלימות שיש, על הכישלון שיש. ולכן האחריות מתחלקת, וכל אחד צריך לעשות מה שמוטל עליו. ומכאן, רעם אומרת, אני רוצה להיות חלק מהפתרון, אבל אי אפשר להיות חלק מהפתרון כאשר אתה, היום אנחנו מתמודדים עם תקציב המדינה. למה אני נמצא כאן? כי הסיכויים להשפיע על תקציב המדינה מעמדת אופוזיציה זה אפס. ממש אפס. בשנה שעברה, היה לי הזדמנות לקדם החלטות וכו'. כאילו, בלי להיות שותף בקבלת החלטות, בקביעת מדיניות, בקידום תוכניות שתבטא את הצרכים של האזרחים עצמם, אי אפשר לטפל בבעיות המהותיות שמדאיגות את כולנו בהקשר שאנחנו מדברים עליו של יחסי ערבים יהודים. תודה רבה, דוקטור מנסור עבאס. אני רוצה להעביר את השאלה לרב שי פירון. אולי יש לך את הפתרון בעניין הזה? אתה יכול לבוא בגישה של כפי שפתרת את נושא הבגרויות לתקופה מסוימת. איך אתה מתייחס לשאלה הזאת? אז אני, פה אני רוצה לומר, דווקא להתחיל לא מהמדינה, אלא להתחיל מהמנהיגות הערבית, ואחר כך לעבור למדינה. אבל לפני כן אני רוצה לומר משפט על דברים שמנסור אמר והוצגו בכנס. אתם יודעים, כשאנחנו עושים סקרים, ואנחנו שואלים את החברה החרדית, כמה מהם מוכנים ללמוד לימודי ליבה, אנחנו מקבלים תוצאות של משהו באזור ה-17-20%. כשאנחנו שואלים אותם כמה מהם רוצים ללמוד מתמטיקה ואנגלית, אנחנו מקבלים תשובות של משהו כמו 80-90%. ואני רוצה לומר שאם אנחנו נעבור בחברה הערבית ולא נשאל אותם אם אתם מקבלים את מגילת העצמאות, אלא אם נראה להם את הערכים של מגילת העצמאות, ממצאי הסקר יתהפכו ממקום למקום. עכשיו יש לי ניסיון, ישבתי בלוד במתנס, לצערי מנהלת אותו מתנס כבר הלכה לעולמה, אישה ערבייה מעוררת השראה, ולמדנו ביחד איתה ועם הצוות שלה את הפסקה המרכזית של מגילת העצמאות. מדינת ישראל תהיה מושתתת וזאת. וכשגמרתי לקרוא את זה, היא אמרה, בואי נה, אתם היהודים כאלה מטומטמים, למה לא הראיתם לנו את זה עד היום? למה רק אמרתם את הכותרת, מגילת העצמאות? כשקראתי את המילים האלה איתך עכשיו פעם ראשונה, בוא נה וואלה, בוא נעשה דיל. אז קודם כל אני רוצה להגיד, הבורות, אני מתחיל מכאן, הבורות, כאילו אם אתה מדבר איתי עכשיו בכותרות, ציונות, מדינת ישראל, מגילת העצמאות וכולי, זה בערך כמו לדבר עם חרדים על ליבה, גיוס, טטטטה, לא יעבוד. אז פתרון מספר אחד זה הצורך לתרגם, להתאים את הדברים לשפה ולמקום, הערה אחת. בתפקידם של המנהיגות הערבית זה לחשוף את הציבור שלהם לערכים האלה. לא להשתמש במילה מגילת העצמאות כמשהו מנשל, כמשהו מאיים. פעם שנייה. אני חושב שאם יורשה לי, שהחברה הערבית לא עושה מספיק להתמודד עם האלימות. אני חושב שאילו המנהיגות הדתית הייתה אומרת שמשפחת פשע לא יכולה להיכנס למסגד, אילו הייתה הוקעה ציבורית משמעותית יותר של התנהגות עבריינית, אילו, ובחלק מהמקרים אני בקיא בזה מלפני שנים רבות, אני לא בקיא בזה בעכשיו, אבל אני כן יכול לומר שגם כשהמשטרה לא מצליחה מה שנקרא לתפור את התיק עד הסוף, בכפר פחות או יודעים מאיפה זה בא. ואין שיתוף פעולה. ואין הוקעה. ואני אגיד עוד משהו אחד. אם הייתי שר הבט"פ, לא בטוח שהייתי, אני, העיר שלי, הקרובה, הקניות שלי זה כפר קסם. אני גר באורנית, אני הולך לקנות בכפר קסם, א', כי זה קרוב, ושתיים, כי זה המקום היחיד שמכבדים אותי כמו שצריך. כל פעם שאני בא, קוראים לי אל-וזיר, נותנים לי כוס קפה, הרבה יותר נוח מאשר ללכת לקנות בקניון בתל אביב. ואם הייתי, עכשיו צריך לפנות את הנשק בכפר קסם, הייתי שר, לא הייתי עושה את זה. אתם יודעים למה? כי אין התכנות שברחובות הצרים האלה, במהלך מרדף אחרי עבריין כזה או אחר, לא יקרה משהו. ואז אחמד טיבי יגיד שירו בו בגלל שהוא ערבי. כלומר, המרחק בין, נקרא לזה, משילות לבין הפקרות, הוא כדור אחד. כדור אחד טועה בניסיון לפרק את הנשק, יכול להבהיר פה ולעשות אוקטובר 2000 כפול 8. אז אם המנהיגות הערבית לא תגיד לנו, בואו,
אנחנו נחרים את מי שלא, נחרים ציבורית, חברתית, דתית, את מי שנוהג בזה. אנחנו מודעים שהאכיפה יכולה גם לגבות מחירים לא נעימים, ואנחנו לוקחים את זה בחשבון. אז זה פעם שנייה, מה אני מצפה מהחברה הערבית? אני מצפה שהמנהיגות הדתית הערבית תתנהל בחומרה יותר גדולה כלפי משפחות פשע, ותוקיע אותה מהחברה, תוקיע אותה מהחברה, שיגידו אם אלה לא מתחתנים, את אלה לא מכניסים למסגד, וכל עוד, כל עוד, יש לי איזה מין תחושה שהרבה פעמים המנהיגות הערבית לא מנסור, כי אני עוקב אחרי מה שהם אומרים, זורק, אני מסתמש בביטוי חריף, זורקת עלינו את העבודה שהם לא רוצים לעשות. ואני חושב שבהקשר הזה, זה לא שהמשטרה לא צריכה להיכנס בחומרה, זה לא מה שאמרתי, אבל ללא אומץ לב ציבורי ודתי של מנהיגות ערבית זה לא יעבוד, זה פעם שנייה. ופעם שלישית, הדבר האחרון, אני חושב שההבדל בין תרבות המערב לבין תרבות המזרח, אני מתכוון המזרח, התאו וסין וכו', זה השאלה איך מנצחים. גישה אחת אומרת בכוח, וגישה שנייה אומרת ברכות. שרכות זה הכוח הכי גדול. ככל שמדינת ישראל תפגין יותר כוח כלפי החברה הערבית, היא תפסיד יותר. כוח יענה בכוח. בסדר? אני דרך אגב אומר, כשממשלה מדברת יותר בכוח, יש יותר אלימות, לא בגלל משילות, בגלל שזאת האווירה, זאת השפה, זה הנרטיב של הרחוב, הרי זה גם קורה בחברה היהודית, זה לא קורה רק בחברה הערבית. כל הסביבה אלימה, כל הסביבה מזוהמת. ולכן אני חושב, כשהייתי שר חינוך, שיבדו אותי על הגריל, מזה רזיתי, לא מ... כי אמרתי, פרסמו רק חצי מהמשפט שאמרתי, אני אגיד עכשיו, כי אמרתי שחייבים ללמד ערבים את הנכבה. שזה היה משפט, אתם יודעים, אני... העולם סער. משפט חזק לתקשורת. כן, רק אני אמרתי שצריך ללמד, היהודים צריכים ללמוד על הנכבה, הערבים צריכים ללמוד על הנכבה, וכולם גם צריכים ללמוד על 67 בהתנחלויות. כולם צריכים להכיר את הנרטיב, יש גם חצי שני למשפט. כלומר, כולם צריכים ללמוד את הסיפורים של כולם. כולם. אז הדבר השלישי זה להכיר, לדבר, להיפגש. אני לא חושב, אני ביטלתי את, וזה המשפט האחרון, אני ביטלתי את לימודי החובה על השפה הערבית. קיבלתי את זה המון ביקורת. אתם יודעים למה ביטלתי? למה? כי החובה הייתה ב-15% מבתי הספר. זאת אומרת, חובה שווה 15%. ואני לא אוהב שקר. אני לא אוהב שקר. למה 15%? כי לא היה מורים. אבל כן אמרתי שאני רוצה שיהיו 500 מורים ערבים, לא לערבית, לא לערבית, בבתי ספר יהודיים. וחשבתי שאם יבוא מורה להיסטוריה, ספרות, תנ"ך, מתמטיקה, ביולוגיה, וילמד בתיכון מקיף ברמת השרון או באופקים, שכנים של... החבר'ה מאופקים לא יחשבו שהערבים זה רק גנבי רכב מרעת. שהמורה למתמטיקה בחמש יחידות יהיה מרעת, אז בעצם באותו רגע יקרה משהו הרבה יותר גדול, שהוא לא יחשוב שערבי זה רק מוסכניק, או אינסטלטור, או עבריין. שיחשוב שערבי זה המורה לחמש יחידות בפיזיקה. זה האירוע, רכות, שיתופיות, דברים יותר שנוגעים לשגרת החיים, זה לדעתי שלושת האסטרטגיות. תודה. דוקטור מנסור, חוץ מאשר תגובה לנקודה המאוד מעניינת שהרב פירון העלה בנושא השיח הפנים ערבי בשאלת מקורות הפשיעה והאלימות בחברה הערבית, יש שאלה אחרת שהרבה אנשים בציבוריות היהודי, בחברה היהודית מעלים, והיא פשוט, איפה הערבים? אתה תיארת ובצדק תחושה של מצוקה מאוד גדולה, תחושה של מפל ציפיות בהשוואה לשנה שעברה, ומהרבה בחינות גם תחושה שאנחנו לא שותפים בקבלת ההחלטות ואפילו מקופחים במסגרתה. והשאלה היא, בחצי שנה האחרונה יש מחאה חברתית כל כך רחבה במדינה, שכמובן גם נוגעת בהרבה היבטים של החברה הערבית. איפה היא? טוב, אתה לא מוצא את החברה הערבית במחאות. האם אתה מוצא את החברה הערבית במחאות בנצרת, בסכנין, ברהט, נגד פשעה ואלימות? היא לא נמצאת שם. החברה הערבית בהיבט הזה היא מאופקת. למרות שיש מין התפרצויות פה ושם, מאי 21, אוקטובר 2000, אבל לאורך השנים אנחנו רואים שהחברה הערבית מתנהגת בצורה מאופקת. יש לזה הסברים רבים ואפשר לעשות ניתוח מעמיק על זה. העמדה שהציג גם אריק בסקר היא עמדה מאוד ברורה. רוב הציבור הערבי כמובן מתנגד
רפורמה לשינויים בשיטת המשטר בעצם. היא משנה את שיטת המשטר. זה מצד אחד, כעמדה. עכשיו, נדבר קצת פוליטיקה. חשוב לי שהמחאה המרשימה הזאת תצליח. ואני חושב שנוכחות, וקראתי לאזרחים הערבים להשתתף בהם, בהיותם אזרחים. האג'נדה של המחאה צריכה להתמקד בנושא של דמוקרטיה, עצמאות מערכת המשפט. יש לנו כמובן ביקורת על מערכת המשפט בבית המשפט העליון, אבל אין ספק שהוא גם מצד שני הוא מגן, והוא גם הכתיב ערכים מסוימים שהחוקים במדינת ישראל לא התייחסו אליהם, למשל ערך השוויון. אין חוק שמגדיר את ערך השוויון במדינת ישראל, עד שבית המשפט העליון בא ואמר, ערך השוויון נמצא בתוך כבוד אדם וחירותו, וזה מאוד חשוב. ולכן חשוב לחברה הערבית לשמור על עצמאות ועל עוצמתה של מערכת המשפט, גם באופן ספציפי לגבי החברה הערבית כקבוצת מיעוט, אבל גם באופן כללי. כי גם חשוב לנו מה שקורה בכל המדינה, ובסופו של דבר גם ישליך את עצמו עלינו. אנחנו כרגע נמצאים בבית הנשיא, חלק מההידברות, מנסים לתרום את תרומתנו כדי להגיע להסכמה, ומקווים שזה יצליח. אבל אם לא, אני חושב שצריכים להפסיק את התהליך הזה לחלוטין, ואז שיבואו הבחירות, כל אחד יציג אג'נדה מסוימת לבוחר שלו, וניפגש אחרי הבחירות לגבי השינויים שכל צד מתכוון לעשות במערכת המשפט. אתה אגב אופטימי לגבי המתווה שאולי מסתמן? לא קל להגיע להסכמה. לא קל. כי כאן אתה מדבר על כללי המשחק. גם לגבי מה שאמר שי לגבי מגילת העצמאות. אני לא בטוח שהם אותם אנשים שהתכנסו ב-48 כדי לחתום על המגילה היו מצליחים לגבש היום מגילה. כאילו, כל תקופה יש לה את הקשיים שלה. אני רוצה להציע לך נרטיב אחר. למה הערבים לא באים להפגנות? בסדר, אני רוצה להציע לך. כן. שזה די דומה, דרך אגב, ללמה פריפריה בחלק מהמקומות לא מגיעים להפגנות. ואני מציע לכולם לחשוב על המשפט שאני אומר עכשיו. יושב אדם בירוחם ושואל את עצמו, למה השוויון הזה שאתם מדברים עליו אף פעם לא הגיע אליי? איפה זה פוגשתי בחיים שלי כשפיתרו אותי, כשסגרו לי את המפעל, כשעשו דבר כזה או אחר? הוא חושב במשקפיים שלו שכשאתם מדברים על שוויון אתם מתכוונים לזכויות נשים, זכויות להטאבים, אבל זה לא פוגש אותי כשם קוד. יושב האזרח הערבי ואומר, אתם המון שנים בשלטון, חלק מאלה שמוחים עכשיו. מתי כשדיברתם על שוויון ראיתם אותי? מתי כשדיברתם על שוויון התחשבתם גם בציבור שלי? כלומר, אני חושב, זאת אומרת, אני לא חושב, גם יצא לי לדבר עם כמה אנשים, אומרים, אחלה סיסמאות, אבל מעולם לא הרגשתי שכשמדברים את השוויון הזה, מפנים אותו באותו העוצמה גם אליי. זה תמיד, השוויון הזה נעצר בגבולות גיאוגרפיים של איזה אזור מחוז מסוים, ששם באמת דיברו על שוויון בעוצמה מאוד מאוד גדולה. ואני חושב שאם אנחנו באמת באמת רוצים לדבר על שוויון, חלק מתהליך הדיבור על שוויון זה גם הרהורי תשובה. על השאלה, האם ב-75 שנות קיומה של המדינה, כשדיברנו על ערך השוויון במגילת העצמאות, הפנינו אותו לכל המגזרים? האם אנשים מסוימים כששומעים את המילה שוויון לא אומרים, שמענו עליכם? סתם, הערה למחשבה. זה גם קשור לנושא, למשל, הייתה ביום ראשון תהלוכת או שיירת מכוניות לירושלים נגד פשיעה ואלימות. אתה מגדיר את זה כמהלך מוצלח, דוקא מסור? מה זה מוצלח? זה מבטא, זה מציג את המצוקה, לא מצוקה, את הכישלון של המנהיגות הערבית. אנחנו נשתעשע קצת. באותו יום אני לא הייתי בשיירה. יצאתי מכפר מגר, העיר שלי, לאורנים. נתקעתי שם שעה שלמה בפקק. המשכתי מאורנים לכאן, לרייכמן, הייתה לי הרצאה. גם איחרתי רבע שעה, 20 דקות, כדי להגיע לכאן. יצאתי לחיפה,
אותו דבר איחור של 45 דקות. אז על איזה השפעה, מה, כאילו, כאשר חשבו, אנחנו ניסע בכביש 6 ונחסום אותו 10 דקות. מי שפתח את הכביש לא המשטרה. נהגי המכוניות, המסעיות, הערבים, שהיו צועקים. אני חוויתי את זה. אז תראה, כאשר אתה חושב לאמץ מחאה מסוימת, שהיא לא רלוונטית. הרי כולנו כל יום נתקעים שעות על גבי שעות, מבזבזים לפחות שעתיים, אני אישית, כל יום מבזבז שעתיים נוספות על הפקקים. אז בוא נחשוב על משהו אחר. רעם הציגה אלטרנטיבה בתחום הזה. שותפות אזרחית שיכולה לקדם את מתן פתרונות לחברה הערבית. אני מסכים עם שי, בהקשר הזה זה לא רק החברה הערבית. יש מגזרים שלמים בחברה הישראלית כולה, שלא מרגישים את עצמם חלק מהמחאה, כי יש להם גם את הבעיות שלהם, ואף אחד לא מזדהה איתם. טוב, אנחנו חייבים לסיים. אבל בכל מקרה, אני חושב שעדיפה בעיניי הצלחת המחאה על כישלונה עם המון נוכחות ערבית בתוכה. עדיף. אני מאוד מקווה שאנחנו נחזור לשיח את זה. לרב שי פירון, משפט אופטימי אחד, בנימה אופטימית זו. מה, כל מה שאמרתי לא היה אופטימי? אני אגיד רק משפט אחד, שאלת אותי בהתחלה אם אני מאמין למנסור. אז אני רוצה לומר שבהתחשב בעובדה שבין 78 ל-80% מאזרחי מדינת ישראל הם לא ערבים, ובהתחשב בעובדה שאני כנראה גם יש לי צבא חזק ומשטרה חזקה, מה אני אפסיד אם אני אגלה אמון? מה אני אפסיד? מה יקרה אם יהיה יותר אמון? מה כבר יכול לקרות? ולכן אני חושב שהאמון, שאלת האמון וההבנה שלא מדובר כאן בשני אויבים שרק מנסים להגיע לאיזה הסכם שלום על הלובי של הבניין, צריך לחזור לדירה להזכיר, כן, במובן העמוק, אני מאמין למנסור לכתחילה, ובית אני חושב שלא להאמין זה לא תוכנית עבודה, זה תוכנית השמדה, ולכן אני בעד אמון. יופי, תודה רבה לך שניכם, תודה מיכאל. תודה לך אימן, ותודה לביאטריס ולאריק, אני כולי תקווה שאנחנו התחלנו את השיח ואת האמון. תודה לכולם.